הבן של חברת הכנסת טלי גוטליב כתב תסריט לסרט על חברת כנסת מושחתת שבנה נחטף לעזה. אתם לא מאמינים, את מי הוא ליק לשחק את אמא שלו, חברת הכנסת, ככה זה נראה, על הסט. כשטלי גוטליב פוגשת שם את אורנה בנה, הנה. אז אתה מבין ציפורניים אדומות או שזה רק בגלל הזה? אבל תשמעי. לא, אני הייתי חייבת לך מדבקות. אמרתי, אני ישבתי לה, איזה אמיתי, משהו אמיתי, באמת. לא, אני לא יכולה להבין את השאלה הזאת. זה רק להיות... הכל פיין. אני מורידה את העיקור, אני נראית כמו הביצה שלך. לא, תראי, גם אני נראית בבית ולא קצת נראה בחוץ. ומאז הם הפכו להיות החברות הכי טובות. שלום לבמאי הסרט אלון נוימן, התסריטאי מתנאל גוטליב, ואמא של מתנאל, חברת הכנסת טלי גוטליב. שלום לכולכם. שלום, ערב טוב. מכל האנשים בעולם אמרת, מי תשחק את אמא שלי? אורנה בנאי. האמת שהסיפור על אורנה... חיפש את הפרוקסי. לא, קודם כל, רגע, אני מת על אורנה, חשוב להעביר את זה. הן לא כל כך מסתדרות. אבל איך אורנה הסכימה לשחק? זאת אומרת, כשאתה מתקשר ואומר לה, בואי תהיי אמא שלי, טלי גוטליב. בואי אני אסביר לך איך היה. אלון יוכל להשלים את זה, כי הוא באמת הצלע שחיברה אותנו. מה שהיה זה ככה. אני בהתחלה חשבתי להגיש ולא לספר מי אני. להגיש רק את התסריט לשחקנים, אתה זוכר, שלחנו, אמרתי לא אגיד מי אני, כתוב רק את השם למטה, הם לא קוראים. קיבלנו כל מיני לא משונים כאלה ואחרים, מהאנשים, ומהר מאוד הבנו שהם עושים אחד ועוד אחד, עושים גוגל ואומרים פחות מתאים לנו לגעת בזה. ואז על אורנה, אלון אמר לי, אל תתבייש, הפוך, תתקשר אליה לפני. לפני שאתה שולח, תגיד, אני רוצה לשלוח לך ולהתקשר אלייך קודם, והתקשרתי אליה, והיא אומרת, למה יש כאילו לדבר, מה אנחנו רוצים לדבר, בוא תשלח את הסרט, תני לי, אמרתי לה, דקה, אני צריך, וזה כל מה שצריך. ונדבר. אז אני מתקשר אליי, תקשיב, וכתבנו תסריט שבאמת עוסק בסוגיית החטופים, עניינים, בן של חבר כנסת, סיפור שלם. אמרתי, וואו, נשמע מעניין, מה הקשר שלך לפרויקט? אמרתי, לא, פשוט, אני הבן של טלי גוטליב, לכן הייתי חייב לציין לך את זה. ובום, היא נתקעה את הטלפון. לא, דווקא היא נקראה מצחוק. יאמר זכותה. וככה זה, תגידי לי, אבל מה, את קיבלת את זה בהבנה? לא, אבל אני לא מתערבת. אבל אני ממש לא מתערבת לבן שלי. גם אתה יכול לומר על התסריט הגאוני הזה, ועל הסרט הסופר יצירתי ומוכשר הזה, שאני מחזיקה מהבן שלי שמוכשר עליהן שאלה, אבל כשלעצמי, זה לא פעם ולא פעמיים הפריע לי. הפריע לי גם בתוכן, גם בתחושה האישית שלי, שחלילה ידבק בי מה שעולה בסרט. זהו, אז רגע, בוא נסביר. את פוליטיקאית מושחתת, שהבן שלה נחטף, ואת עושה טובה כל מיני מהלכים בכנסת בשביל לשחרר אותו בדרך לדרך. הוא מצביע, אז זה לא אני. עשיתי ספוילר? אוקיי. אז תן לנו את זה, תן לנו רגע את הסינופסיס של הסרט. אוקיי, אז... אתה יודע מה זה סינופסיס? גדול. פתח. אז ככה, הסיפור על גור, שהוא בן של חברת כנסת מאוד מאוד דומיננטית, ויש לו אח שנחשב כמת מהאירועים של 7 באוקטובר, מהמסיבה בנובה, והוא בעצם גם עובד בחדשות, הוא לא כל כך מוצא את עצמו, הוא די מנסה לבדוק איפה הוא מתחבר לתוך כל העולם הזה של אחרי 7 באוקטובר, כאשר במקביל, אמא שלו, חברת הכנסת, יוצאת עם איזה חוק פופוליסטי, פרטי, פרסונלי. וכאן כל הסיפור מסתבך, ובוא באמת, בוא לא נהרוס, אבל את האמא עם החוק הפופוליסטי, לא קצת הציק לך איכשהו... מה אתה מתאמץ כל כך לסגלן את השאלה? ברור שזה הציק לי. זה הציק לי כי הגאונות של התסריט זה באמת... תראה כל הזמן מרימה... אין, אבל תקשיבו... אפילו כתבתי לה על זה. רק שנייה, התסריט הוא גאוני, אבל עדיין לי זה מאוד מאוד צרם. זה צרם כי זה הכי לא אני. ואני חושבת שיש לי כבר מספיק מוניטין בהקשר הזה, שאם אני חושבת שחוק לא צריך להעביר אותו, אז לא. ואני גם לא מוכנה אפילו שידבק בי אפילו לא מילימטר של שחיתות. אבל את יודעת, אגב, את זה הוא סיפר, שהיו אנשים שהוא התקשר אליהם, מתוך התעשייה, אמר להם, סרט, אני הבן של טלי גוטליב, ואמרו לו לא. בעיה שלהם, סליחה, הפסד שלהם, כי זה סרט שבאמת, זו גאונות גם לביים אותו, וגם להכניס את הרגש לתוך המילים החכמות הללו. לא, אבל זה, אתה מבין שזה מין איזה סיטואציה, כמה גם נתקלת. באמת, אני אגיד לך משהו. כי זה המחיר של להיות הבן שלי, לצערי. חשוב רגע, קודם כל רגע. יש הרבה מחירים בלהיות הבן שלך. רגע, בוא נפתח. לפני שאני אפתח, רגע חשוב לי להדגיש את הדבר הזה, אתה יודע, שבאמת היה כאלה שלא רצו, יאמר לזכות אלון פה, שיושב לידינו, אתה יודע, אני ניגשתי אליו, הוא הראשון שלא דחה אותי על הדבר הזה. זאת אומרת, הוא הסתכל על זה ואמר, יש פה עניין, ובאמת, כשחיפשנו שחקנים, הגענו למסקנה שככה אנחנו צריכים לעשות את הסינון. מי שנכנס לזה בראש פוליטי, בסוף אורנה, היא ואמא שלי, בוא נגיד, כאילו לא מסכימות ולשון המעטה, נכון, ועדיין היא אמרה, תסריט מעולה. אבל כמה אמרו לך לא? כמה שחקנים? אמרו כמה. הרבה, אריק, אני אגיד לך, אנחנו נפגשנו עם מפיקים,
כשהגיע המאני טיים, ואמרתי, חבר'ה, אוקיי, בסדר, הבנו, אתם אוהבים את מתנאל, אתם אוהבים את התסריט, אבל בואו שימו כסף. וברגע פה הם נבהלו? ופה המרצה יצא מהשק, אתה יודע, כשרוצים את הכסף לבצע את הפרויקט. טוב, תראה, אז עד כאן באמת ענייני הסרט, אבל אני רוצה רגע לדבר על מערכת היחסים המעניינת ביניכם. ברוך השם. מאוד מעניין. תגיד שהשתפרתי השבוע, שלקחתי אותך, סליחה, מאריאל למיון. סיפור, אתה נגנב, תקשיב, היא בחיים לא לקחה אותי לבתי חולים. בחיים לא לקחה אותי לבתי חולים. אני תמיד שמרתי על ילדים בבית. בגיל 15 הייתי בא, כתוב מלווה בבן משפחה, כאילו, אתה יודע, מבינים שיש בלגן. בתאום שלו. למה לא היית לוקחת אותי. לא, הבא היה לוקח אותך, לא היה. אוקיי, נו, עברתי איזה תאונות אופנוע, לא משנה, השבוע, קצת צולה, כמו שראית, וקשרתי לה, אמרתי, תקשיבי, עברתי תאונת אופנוע, אני חייב שתבואי, איפה אתה? אני באריאל, הייתי באריאל באיזה חוש... תראה איזה מזל אבל, באותו לילה, תראה מה זה נס. ואז מתקשר אליי, אומר לי, בואי, איזה נס. היה בלגן בקואליציה, בן גביר לא הצביע, נגמר מוקדם, חשבתי אני אספיק ללכת הביתה, הוא מתקשר לבוא לאריאל. אמא, תקשיבי, לקחה אותך, אבל רגע, לפני, לא נשאר לנו הרבה זמן, אני רוצה לשאול שאלה כזאת. יש רגעים שבהם אתה אומר, תקשיב, השנה היא נכנסה למלחמה עם ראש הממשלה, ראש השב"כ, נשיאת בית משפט עליון. יש קטעים שאתה אומר לה, אמא, די, בחייאת, אמא, די. זה לא סוד, אני גם כותב לה את זה בטוויטר, אנחנו מגיבים אחד לשני כל הזמן, אחד לשנייה. כן, יש מקרים שאני אומר לה שאני חושב ש... אני יכול להגיד בפנים, אני לא מסכים. אבל היא מקשיבה לך? מה פתאום, לא, היא מקשיבה לי. להפך, מה... טוב, בוא נעשה, אז רגע, לפני שאנחנו נפרדים, אני רוצה רגע לדבר על ההומאז' יוצא הדופן הזה. בוא נראה איך נראה הבן שלך כשהוא מנסה קצת יותר מדי. הנה, זה בא, שימו לב. אני רוצה להראות לכם מה זה תעוזה של תומכי טרור בכנסת ישראל. אחד, מותר לומר תומך טרור בכנסת ישראל. אחרי טיבי נרשם שאסור לומר את זה, אבל בגלל האתיקה, מותר גם מותר. הבן מעריץ אותך. קודם כל זה בסה, כי אני התחפשתי לזה שהיא רק נכנסה לפוליטיקה, ואף אחד לא זיהה למה התחפשתי. אז הנה, עכשיו זה כבר ברור. חברים, מתי הסרט יוצא? ממש עכשיו, לא? בדיוק. כן, 26 לשביעי, סינמטק תל אביב, בכורה יפה ומסודרת, כמו שצריך. יפה מאוד. חברים, שיהיה בהצלחה עם הסרט, וגם בחיים. כן, איכשהו, הכל... בשורות טובות לעם ישראל. ואני חייב להגיד לך, אמן ואמן, לפני שאתה כן. מנתק אותי, אני ואמא שלי יש בינינו הרבה חילוקי דעות, ואני יודע שהסרט יש דברים שהפריעו לה, ועדיין התמיכה שלה בפרויקט, גם לאפשר וגם להיות אוזן קשבת. זאת אומרת, אנחנו מתווכחים הרבה פוליטיקה, אבל אני חושב שהיחסים שלנו כאמא ובן הם אחד הדברים שהכי... אבל עזוב, זה כבר, זה בסרט הבא, חברים, תודה רבה רבה. אנחנו סיימנו, נהיה כאן גם בשבוע הבא.